בוקר טוב חבר'ה, אנחנו נכנסים ליום השני של התערוכה. היום נעבור אצל היצרנים הגדולים ומשווקים הגדולים של איירסופט. אראה לכם כל כלי וכלי, מבטיח, יהיה מעניין. אז יאללה, בוא ניכנס. שלום חבר'ה, אנחנו בדוכן של חברת אליט פורס, המשווקים של חברת VFC וחברת ארס. נעבור עכשיו על הכלים ואני אראה לכם כלים חדשים, גם של ארס וגם של VFC. חבר'ה, כמה שאתם יודעים, חברת VFC מייצרת גם אקדחים, אקדחים שמשווקים על ידי כל מיני חברות אחרות, כמו חברות יומרקס או חברות אמיתיות של הנשק בכלל. למשל, את ה-TPQ, כבר ראיתם, ולטר של TPQ. האקדח הזה מיוצר על ידי חברת VFC, וכמו שאתם רואים, יש פה גם בצבעים שונים שלא היה לנו. עכשיו גם יש אקדח חדש שמיוצר על ידי חברת VFC, אקדח VP9, אוקיי? שהוא מיוצר על ידי חברת VFC גם כן. אקדח נחמד בהחלט, אקדח שהוא בעצם חיקוי של אקדח חטר וכוח, נוסף לסדרה של אקדחים של חטר וכוח שכבר קיימים, מאוד דומה לאקדח של HK45, רק החלטי יותר קמפקטי, נוח ביד, אקדח בהחלט טוב, אנחנו נביא כזה השנה, מאוד טובה אצלנו. כמובן גם האקדחים אחרים של HK, גם אקדח כזה, שזה גם אקדח חדש, כי למעשה לא היה לנו כזה. HK45C, שזה קצת קומפקט של 45. נחמד בהחלט, קצר יותר. מה יש לנו כאן? אקדח בירטה, אתם לא טועים, זה נראה כמו גלוק, אבל זה אקדח של בירטה, זה אקדח שעובד על CO2. פחות מעניין לחבר'ה של איירסופט, אבל בכל מקרה נראה יפה מאוד. הבירטה קצרה, 92. הקצרה של הבירטה. זה פחות או יותר מבחינת האקדחים, ונראה גם המפלצת הזאת גם. אקדח תופי נחמד, נראה לי שזה אקדח אוויר בכלל, לא איירסופט, אבל בהחלט נראה איך לא. דווקא איירסופט 6 מילימטר. נחמד בהחלט. בואו נעבור עכשיו לרובים, ואני אראה לכם איזה רובים יש ל-VFC. טוב חבר'ה, כמה שאתם רואים פה קיר שלם של רובים של VFC. למעשה כל מיני סוגים שונים של M16 כאלו אחרים. כל הכלים של VFC נראים ממש פצצה מבחינת הצבע, מבחינת ברזל, מבחינת האחיזה. האקספרטיבי, שזה נהיה מאוד פופולרי. כלים שהם חיקויים של HK, חיקויים של M16 רגיל. כל מיני גדלים, שיש לנו פה עוד, מה שיש לנו פה בעצם עוד, זה רובה של בירטה, שהוא די נדיר לאיירסופט. השני רובים של דבור באיכות ממש התרשמתי, באיכות טובה. גם שאתם יודעים, גם שאתם לא יודעים, MP7 יש גם בגרסה של VFC, גם כן. כמובן שזה כולל לייסנסים של HK, נראה מעולה, בהחלט מעולה. לא פחות טוב מקייסי. אוקיי, מה שיש לנו כאן עוד להראות טיפה, השם, עוד פעם. את הרובה הגדול הזה שראיתם אותו אצלנו, הסוג של רובה של צלפים של HK28. HK קטנים בכל מיני גדולים של HK, גם ה-MP5 שהיה לנו במלאי וראיתם אותו, וכל מיני כמו של T36, ואבל משינגן גם כן. ככה זה ל-VFC יש כמעט כל המבחר של הכלים. לא מוצג פה כלים של AK של VFC, אבל גם את זה די מרשים. אנחנו עוברים עכשיו לכלים של ארס, ואני אראה לכם איזה כלים של ארס יש פה. אוקיי חבר'ה, אנחנו ממשיכים עם דוכן של אליט פורס. מה שאנחנו רואים כאן זה כלים של ארס. יש פה הרבה צלפים חדשים. כלי מאוד קל, נוח באחיזה, ממש נקמד, חסנית. זה רובה של ספרינג, אוקיי, בריחה רגילה. כמובן יש לנו פה את כל הגרסות של המבה, גם כאלה שכבר ראיתם, כאלה שלא היו פה, הרובה הזה למשל.
בו כל הכלים של המבה, הכלים המאוד איכותיים, ומתקדמים לבחינת דברים בפנים. שונה מאוד, בהחלט נחמד, נחמד ביותר. אני אישית אוהב מאוד את הארס, ואני משתדל להביא את זה גם השנה, ונביא עוד יותר ויותר כלים של הארס, כי כלים באמת שווים. אנחנו עוברים הלאה לדוכנים הבאים, ונראה מה יש שם. שלום חבר'ה, אנחנו נמצאים בדוכן של Tactical Game Innovation. יש לנו מרק כאן, אתם מכירים אותו. מרק, בוא ספר לנו על דברים חדשים שיש בכלל. אוקיי, אז ככה, יש לנו דברים ממש חדשים ויש דברים שנהיו יותר טובים משנה שעברה. הדברים חדשים זה המטול הזה. המטול הזה יכול להיות גם יכול להיות מתחת לקנה, אתם יכולים לשים אותו, וגם להעביר אותו לתחנת סטנדלון. Okay, מה טוב בדבר הזה? דבר ראשון, אתם יכולים לשים פה שני בלוני CO2, CO2, ואז יש לכם 20 יריות מהדבר הזה. אני מאמין שאתם יכולים לראות את הוידאו, אז אני לא אבזבז את הזמן של איליה על הסברים המתעמקים, אז אתם תסתכלו על זה בפייסבוק. חבר'ה, אני צריך להראות לכם שזה מטול של M4, למעשה מטול ראשון של תגין שהוא מתאים לרובי M4, כי היה להם של קלאץ'. עכשיו, המטול הזה הוא מיוצר בשיתוף פעולה עם חברה שמייצרת מטולים אמיתיים, והקנה שלו נפתח הצידה, רואים את הצלילים בקנה. אוקיי, אז זה בעצם הנוחה של התגין. עכשיו, יש להם גם תחמושת חדשה, כאלו, שמה ראיתם? אבל יש פה שיפור, אוקיי? השיפור הזה הוא כדי שהרימון הזה יתפוצץ בכל מקרה, שהוא פוגע גם באדמה ובדברים כאלה. עכשיו, המטול הזה משמש את הרימון הזה, רק צריך לשים לו תרמיל, אוקיי? זה הופך אותו ממש כמו למטול אמיתי, שכל פעם נופל התרמיל והרימון עף. עכשיו, תן לי לספר חדש חדש. אוקיי. עכשיו, יש לנו דבר חדש לגמרי, שאנחנו קוראים לזה פייט, שאומר גורל. יש לו שני דברים שהוא יכול לעשות. חמש שניות, אחרי שאתם יורים אותו, אחרי שניות הוא יכול להתפוצץ, או לחלופין, אם הוא פוגש מטרה לפני, אז הוא מתפוצץ מהפגיעה. אוקיי? אז אתם לא יכולים לברוח מדבר כזה. אוקיי, אז עוד משהו קטן שאני רוצה להוסיף. המטול הזה, כמו שאתם רואים אותו, סטנדלון, אבל הוא פיקטיני לגמרי, אפשר להוריד אותו ולהביא אותו לרובי M4. הוא יכול להיות מוזן גס, במקרה שזה סטנדלון, מהבלונים שנמצאים בקאט, ובמקרה שהוא מותקן לרובי M4, הגס שלו נמצא כאן. הנה מרק הביא לנו את המטול כבר מותקן. פה אתם יכולים לראות שהוא יכול להיות מותקן גם על הרבה מערכים. וזה למעשה החידוש הגדול ביותר שיש לדגים כרגע. אנחנו נתקדם הלאה לראות את הדוכנים, כי יש לנו הרבה עבודה, הרבה דברים לעבוד. יאללה ביי. צ'או. שלום חבר'ה, אנחנו נמצאים בדוכן של KWA, דוכן יפה ומרשים, מלא בציוד של KWA. כרגיל, אנחנו נעבור אתכם על כל הכלים, ואני אסביר ואראה לכם מה יש ל-KWA השנה. ומה יש בכלל ל-KWA? אז בואו ניכנס פנימה ואני אראה לכם. טוב חבר'ה, אז הקיר הזה, כמו שאתם יכולים לראות, הוא מלא בכלים חשמליים של KWA, שזה למעשה משהו חדש, החברה התעסקה יותר בכלי של גז, אבל הנה גם עכשיו יש להם ליין שהם כלים, חשמליים. למעשה יש פה כלים של M4, שהם כלים חשמליים. כמובן שמדובר בחברת KWA, חברה איכותית, אז כל פה די ייחודי ל-KWA. ונעבור הלאה, ואתם רוצים לראות פה את המבחר. כלים, סוגים שונים, קנים שונים, מדפיסים שונים, יותר מודרניים. זה
הקלאץ' החשמלי שלהם גם כן. שהוא כלי די חדש, ומרחיב אופן חדשה. כלי די טוב, מפריע. כן, עכשיו נעבור קצת לאקדחים, כי יש הרבה מה לעבור באקדחים, ואני אסביר לכם גם לגבי האקדחים. מה שאתם רואים כאן זה דקים של חברת KWA, חלקם אתם מכירים, חלקם פחות. זה אקדח ATP אוטומטי שאמור להחליף את הגלוק 18C. אוטומטי, אקדח מצוין, ממש מצוין. והאקדח החדש שלהם זה ATP קומפקט, שהוא בגודל של גלוק 19 אמיתי. גם כן איכות של חברת KCKWA, אקדח מצוין. וכמובן גם אקדחים אחרים כמו גרטה, פרוטיישן, כמו אקדחים של כל 19-11 טקסי, גם אקדח רוסי, טוקרף, שלא היה לנו אף פעם, אבל אקדח ממש נחמד. ושאר האקדחים כמו סיזט, גם כן אקדח מצוין. נעבור לזוכן, לשולחן של כלים אחרים, ואני אראה לכם. טוב, חבר'ה, מה שאני רוצה להראות לכם זה אקדח חדש של חברת KWA, למעשה זה זיק 226. מה שמבדיל אותו מאקדח הקודם שלהם, ידית האחיזה שלו, ראשונה, ארגונומית יותר, הוא נוח ביד. יותר יציב ממערכת, מהאקדח הקודם. אוקיי, ההדק שלו יותר נוח. הולך להיות אקדח טוב יותר. הוא יהיה זמין השנה, ננסה להביא אותו. מה שפה, כל הקיר הזה, לראות, מלא בכלים פיקס של חברת KWA, מכלים קצרים עד כלים ארוכים. הליין החדש שלהם, כבר הספקנו להביא את זה השנה, כפי שהוא בעצם משלף את המערכת הגז המפורסמת של KWA ואת המסילות החשוניות של קימון. ממש ממש יפה. כשיש לנו כאן עוד, בואו נתקדם כאן, עוד כלים נעשו בזה באורך שונה של הקנה. כלים כאלו חדש שעוד לא היה לנו גם כן. תראו איזה יפה. מאוד יפה. מאוד יפה. כמובן, פסאדה, שאתם מכירים כבר. ועוד כלים, הכלי הזה הוא 762, מחסלים של 762, אז גם כאלו דברים יש לקידה בלי. יפה מאוד. זה היה KWA, גם שאתם יכולים לראות יש הרבה דברים חדשים, יפים, הדוכן שלהם מאוד מאוד מרשים, ואנחנו כמשווקים שלהם נמשיך להביא ציוד של KWA לישראל. תעקבו אחרינו ותוכלו לראות את הציוד הזה אצלנו.